אם יש לך דייט, או שאת מכירה מישהי שיש לה דייט, הסרטון הזה בשבילכם. אנוכי אחרי שנים של ניסיון, מה שנקרא עם העם הגברי, יודעת איך למצוא את אהבת חייך. אז כשאת קובעת דייט איתו, תלכי באהבה, למה לא? תלכי. וככה תוך כדי השיח תשאלי אותו, תגיד, אתה יודע לעשות שני דברים בו זמנית? עד לפה שאלה תמימה. אם הוא אומר לך כן, אהבת חייך, הכל טוב, תמשיכי, זה יתפתח לחתונה וילדים. אם הוא אומר לך לא, קחי את הרגליים ותברכי ואני אסביר. גבר שלא יודע לאכול ולדבר איתך תוך כדי שני דברים בו זמנית, זה גם גבר שלא ידע להבטיח ולקיים. איזה קטע. זה לא עובד רק באוכל, זה עובד בעוד דברים. אז רק לשאול אותו, תגיד, אתה יודע לעשות שני דברים בו זמנית? לפעמים אתן נוגעות בפסיכופתיות שלי, הרי יש לי קצת, כאילו משהו קצת לא כמו של כולן. ואז אני רואה את זה. עכשיו, יכול להיות שזה התקלה, כדי שאני אגיד משהו מצחיק, כי זה נהיה גם קטע כזה עכשיו אצלי. אבל אם זה אמיתי, והוא חוזר כל היום עצבני הביתה, שומעות, אני עושה לו קפה עם חלב מקולקל, שולחת אותו לשירותים, מתעצבן שם, שישלשל את חייו, לחזור אליי רגוע. מה זה הדבר הזה? אני לא צריך לספוג את זה. זה לא נראה לי אמיתי, ואולי זה אמיתי, אז כאילו, לא יודעת. לא יודעת, קפה עם חלב מקולקל, זה מה שעולה לי עכשיו. ישר ככה. יכול להיות שהיה לי משהו קצת יותר פסיכי. אבל עכשיו ככה במקום, קפה עם חלב מקולקל, יפתור לך את זה. אני לא אומרת את הבנות האלה שאומרות שלא שוכבים אחרי דייט ראשון. זה אחרי דייט ראשון, זה כמו רעיון עבודה. אם התקשרתי לך למחרת, זה אומר שהתקבלת. סתם. סתם, היה לי פאנץ'. לא שוכבים אחרי דייט ראשון. גם לא מתנשקים אחרי דייט ראשון.